איתנו באולפן פרופסור בני בר-עוז, מנהל הפגייה בבית החולים הדסה. שלום לך. שלום. ספר לנו קצת על הפגייה של הדסה. אוקיי, הפגייה של הדסה מפוצלת בין שני בתי החולים, בעין כרם ובהר הצופים, כאשר זאת מחלקה אחת עם שתי יחידות, ומתוך 12,000 הלידות שיש בהדסה בשנה, אנחנו מאשפזים שם בסביבות 600 עד 700 פגים, שחלקם בשבועות מאוד מוקדמים, שבוע 24, שזה פחות או יותר חודש שישי של ההיריון, וגם תינוקות בשלים חולים. אם יש תינוק שנולד בזמן ויש לו בעיה ריאתית או איזושהי בעיה אחרת, הוא מאושפז אצלנו בפגיות, כאשר ההגדרה של הפגיה בעצם זה לא פגיה, אלא טיפול נמרץ בילוד. אז כל הילודים יכולים להיכנס לפגיה. השבוע היה יום הפג הבינלאומי. מה בעצם נחשב לידת פג? לידת פג זה כל לידה שהתרחשה לפני, לפני תום 37 שבועות להיריון. פעם היה נהוג, או פעם חשבו שכל לידה של פג של פחות מ-2.5 קילו הוא פג, ויש כל מיני פגים מפורסמים שנולדו ב-2.5 קילו. זה כבר לא לפי משקל. אבל זה ממש לא לפי משקל, זה לפי שבוע. שבוע 37 ומטה נחשב פג, 37 ומעלה נחשב לא פג, כאשר יש מדרוג לפי משקל, פג במשקל לידה נמוך זה 2.5 קילו, פג במשקל לידה נמוך מאוד זה 1.5 קילו, פג בלידה, במשקל נמוך מאוד מאוד, זה פחות מקילו, ועל 750 גרם שיש על זה מושג באנגלית, אבל אין על זה מושג בעברית, עוד אין שם בעברית לפחות. אבל אנחנו מטפלים בפגים של 24 שבועות, 500 גרם, שזה שינוי מאוד משמעותי משנים קודמות. כשאני התחלתי את ההתמחות בשנת, נגיד, 87-89, טיפלנו ב-28 שבועות קילו. אחרי זה ירדנו ל-26 שבועות 800 גרם, היום 23-24 שבועות 500 גרם. זה האוכלוסייה שאנחנו מתחילים לטפל בה. ומה הסיכונים בעצם בלידת פג? בשל הלידה המוקדמת, כל הפגים, כל המערכות שלהם לא בשלות. ויש הבדל מאוד גדול בין 24 שבועות למשל לבין 32 שבועות מבחינת הבשלות. אבל באופן כללי אנחנו צריכים לתת להם, מה שאנחנו לא כל כך מצליחים, את התנאים באינקובטור, כמו התנאים שיש להם בתוך הרחם. ועדיין לא הגענו למצב שאנחנו יכולים לחכות את הרחם בצורה מספיק טובה, אבל יש להם הרבה מאוד בעיות. בעיות נשימתיות בעיקר, כי הריאות לא בשלות, והם צריכים לקבל גם הנשמה וגם כל מיני חומרים שמבשילים את הריאות. ועוד צרות כאלה ואחרות, אני יכול לפרט עם התוצאה. אנחנו נשמח לשמוע, קודם כל, אז... אז אוקיי, אז בואי נלך מערכת מערכת. אז מבחינת המוח, הפגים, בגלל המבנה, בגלל חוסר הבשלות, יש להם סיכון, בעיקר בימים הראשונים של החיים שלהם, לדימום לתוך המוח. דימום לתוך המוח, יש כמה דרגות של הדימום הזה, וכל דרגה גוררת איתה איזשהו סיבוך נוירולוגי של העתיד. זאת אומרת, הם יכולים לצאת עם פגיעה נוירולוגית בגלל דימום לתוך המוח. Okay. אחרי זה העיניים. בגלל עודף חמצן שאנחנו עכשיו שמים לב לזה, ופעם לא היו, יש איזושהי סגסוג של כלי דם בתוך, בתוך העין, ואז כלי הדם האלה תופסים את המקום של, של קו הראייה, והתינוקות נפגעים בראייה שלהם. היום, בגלל שאנחנו מודעים לזה, אנחנו בודקים כל תינוק ב... בצורה מדוקדקת, ומטפלים כמה שיותר מהר בעניין הזה. בהמשך. מה בעצם, יש גורמים מסוימים שגורמים ללידת פג? אפשר לשים את זה? קודם כל, אפשר לשים אצבע על כמה גורמים. זאת אומרת, אישה שהיא בגיל מוקדם מדי, אישה בגיל מאוחר מדי, אישה ממעמד סוציו-אקונומי נמוך, משתמשת בסמים, אישה עם מחלות כרוניות של לחץ דם או של סכרת או כל מיני דברים כאלה. אם זה לא מאוזן, זה יכול לגרום לפג. הריון מרובה עוברים, זאת אומרת, אם יש שניים או שלושה עוברים, יכולים להיוולד פגים כתוצאה מזה, והם נולדים קודם. בשורה האחרונה, הסיבה המשמעותית למה נולדים פגים, לא ידוע. לא ידוע. זה משהו ש... יש כל מיני גורמי סיכון, אבל אי אפשר להצביע ולהגיד, אוקיי, זה ייוולד פג או זה אחר. מנסים לבדוק עם כל מיני סמנים ביוכימיים וכל מיני סמנים ולחצי דם וכל מיני כאלה, לראות האם ייוולד פג או לא.
ננסים. בממוצע, כמה תינוקות נמצאים אצלכם בהדסה? 600 מתוך כמה? קודם כל בארץ, יש בסביבות 180 אלף לידות. אחוז הפגים בארץ זה 8%, בארצות הברית זה 12%. זה 8%, זאת אומרת שיש לנו הרבה מאוד פגים. אז אם בהדסה יש 12 אלף לידות, זה משהו כמו 900 או 900 משהו פגים, אבל לא כל אלה מושפזים אצלנו, כי הפגים המאוחרים, אלה שנולדים שבוע 35-36, שהם יציבים והם בסדר, הם בעצם בחדר מיוחד בתינוקות. בשתי הפגיות בסך הכל יש כ-600-650 אשפוזים בשנה. ומה אחוז ההצלחה של הריפוי שלהם? נורא תלוי באיזה שבוע הם נולדים. תלוי באיזה שבוע במשקל. 500 גרם זה בסביבות, תלוי באיזה שבוע, זה בסביבות 20% עד 30% הישרדות. אבל לעומת זאת קילו, שבשנת, ב-1960 ומשהו, קילו היה 90% תמותה, אז בשנת 2000 זה היה 90% הישרדות, והיום אנחנו מדברים על 95% הישרדות. בהדסה, במקרה תינוקות של קילו, זה 100% הישרדות. אז פעם לידת פג הייתה מהשבוע 26. היום מאיזה שבוע... היום מטפלים בפגים מי שנולדים בשבוע 24 ועלה, ואם ההורים רוצים לעשות הכל, אז גם בשבוע 23. אז שבוע 23-24 זה נחשב גבול החיות. עכשיו, יש מקומות בעולם, כמו ביפן וכל מיני, ופגיות מיוחדות בארצות הברית, שמתחילים לטפל גם בשבוע 22. יש תינוקות שהם נולדים נורא קטנים, פגים, ובסופו של דבר הם גדלים ונהיים אפילו... חזקים ומתקיימים כרגיל. כן, תמיד מפתיע לראות מישהו שבא לך כזה בריון ענק, 1.80 מטר, ואומר, אני נולדתי פג, נולדתי 1.5 קילו. זה קשה להאמין וזה כיף לראות. נכון. ואם דיברנו על פגים מפורסמים, אז אני חושב שלפי הגדרה של 2.5 קילו, לא לפי הגדרה של שבוע 37, אז איינשטיין היה פג, ונפוליון היה פג, וצ'רצ'יל היה פג, וסטיבי וונדר היה פג, ויש עוד ובארץ חבר'ה. ובארץ אתה מכיר כמה מפורסמים? בארץ אני מכיר את החבר'ה שלי, והחבר'ה שלי לא מפורסמים. לא מפורסמים, הבנתי. טוב, תודה רבה לך, פרופסור פרוז, שהגעת אלינו. תודה.